בעזרת השם, נמשיך בסיפור שאנחנו לומדים, שבעת הקפצנים. ועכשיו אנחנו צריכים ללמוד את הסיפור של הקפצן השני, שהוא הקפצן החרש. וכמו שהזכרנו, הקפצנים מרמזים על צדיקים מאוד גדולים שעוסקים בתיקון נשמות ישראל, ודרך הסיפורים שלהם, רבנו מלמד אותנו יסודות מאוד מאוד גדולים בכל הסדר של הנהגת העולם, והעבודה שלנו, מה אנחנו צריכים לעשות כדי לזכות להתקרב לקדוש ברוך הוא, לחזור בתשובה. ורבנו מספר שעבר היום הראשון, שזה היה הסיפור של הקפצן העיוור, ומיד ביום השני היו מתגעגעים לקפצן החרש. ותוך שהיו מתגעגעים, אמר הנני, הנה באתי אצלכם אל החתונה. ורבנו מלמד אותנו יסוד מאוד גדול, שהזכרנו את זה במעשה של הקפצן העיוור. רבנו אומר, זכית להשיג מה שזכית, ברוך השם, אדם קיבל, אדם מתחזק, אדם מתעורר, אבל מיד אחרי זה שילך לישון, בבוקר יקום, יתחיל את הכל מההתחלה. אז עכשיו מתגעגעים לקפצן החרש. כל יום צריך להתגעגע לקפצן הנוסף. הכוונה שרבנו אומר, מלמד אותנו בזה, שכל הזמן אנחנו צריכים להתחזק ברצונות, בכיסופים, להתקרב לקדוש ברוך הוא יותר ויותר. ואין לאף אדם אסור לו להגיד, אני השלמתי, אני כבר בסדר, הכל בסדר אצלי, ועכשיו אני רק צריך לקרב אחרים. לא, רבנו אומר, לא, כל אחד צריך כל יום להתחדש. ובא הקפצן החרש, ואומר להם, כמו הקפצן הראשון, אומר, אתם, אני נותן לכם עכשיו במתנה, שתחיו חיים טובים כמוני. כי החיים שלי זה החיים הכי טובים שיש בעולם. אז אני נותן לכם את זה במתנה טובה, במתנה גמורה, שתחיו חיים כמוני. ואתם סוברים שאני חרש. אין אני חרש כלל. רק שכל העולם כולו אינו עולה אצלי לכלום, שישמע החיסרון שלהם. כי כל הקולות הם מן החסרונות. כי כל אחד ואחד צועק על חסרונו. ואפילו כל השמחות שבעולם, כולם הם רק מחמת החיסרון, ששמח על החיסרון שחסר לו ונתמלא. ואצלי כל העולם כולו אינו עולה לכלום, שיכנסו באוזני החסרונות שלהם, כי אני חי חיים טובים שאין בהם שום חיסרון. ויש לי הסכמה על זה, שאני חי חיים טובים מן המדינה של העשירות. ומה החיים הטובים שלו? שהיה אוכל לחם ושותה מים. וזה החיים הטובים שלו. ופה הוא מתחיל לספר להם, הקפצן החרש, הוא מספר להם את הסיפור שלו, שמהסיפור שלו אנחנו נלמד להבין מדוע החיים שלו נקראים החיים הטובים ביותר. וכך הוא מתחיל לספר. פעם אחת נתקפצו ביחד אנשים והתחילו לספר כל אחד מהחיים הטובים שלו, איך הוא חי חיים טובים. אמר להם, וכל אחד, הם היו עשירים גדולים, וכל אחד סיפר איזה חיים טובים יש לו. אמר להם הקפצן החרש, החיים של, הטובים שלי יותר טובים מהחיים הטובים של כולכם. ואני אביא לכם ראיה, כי יש מדינה, ובמדינה הזאת היה להם גן, והיה באותו הגן פירות. והפירות שהיו בגן, היה להם כל המיני טעמים שיש בעולם, והיה לפירות גם את כל מיני הריחות שיש בעולם, והיה לפירות האלה גם כל מיני המראות שיש בעולם. היה גן מופלא מאוד, אבינו אומר, וכל הטעמים, הריחות והמראות המופלאים ביותר שיכולים להיות בעולם היו בפירות של הגן הזה. והיה לגן הזה אחראי. אחראי קראו לו הגנני, גנן. היה אחראי על הגן הזה. ויום אחד נאבד הגנני, נעלם הגנני, ולא ידעו איפה הוא, ואז לא היה מי שיטפל בגן הזה. והיה הגן הזה קלה ונפסד, מאחר שאין שם את הממונה, היינו הגנני. אבל אף על פי כן, היו יכולים בני המדינה לחיות מן הספיחים שבגן. מה שהיה גדל ממילא, יכלו לחיות מזה. הוא בא למלך אכזר על אותו מדינה, והלך וקלקל את החיים הטובים של המדינה. עכשיו, הקפצן החרש מספר להם את כל הסיפור הזה. ואומר להם, הקפצן החרש, אומר להם, אנחנו נלך למדינה הזאת, ונראה מי יוכל לעזור לאותה מדינה, להחזיר את החיים הטובים שלהם. עד כאן, זה התחלת הסיפור של הקפצן החרש. בעזרת השם, אנחנו נתחיל מההתחלה ללמוד את כל דבריו, כמו שאנחנו יודעים, דברי רבנו עמוקים מאוד. אבל זה מאוד מעניין, שהסיפור הזה, שעכשיו רבנו סיפר על הגנני, על הגן המופלא הזה,
ועל הגנני, ושנאבד הגנן, ועכשיו חיים מהספיחים, הסיפור הזה כמעט, כמעט מילה במילה, מופיע בזוהר הקדוש בפרשת תרומה. פרשת תרומה בדף קוף סמך וב, הזוהר מביא את כל הסיפור של הגן הזה. הזוהר שם מסביר, אנחנו עוד נראה את זה קצת יותר לעומק הדברים, אבל הזוהר שם מסביר שהגן הזה זה ודאי גן רוחני. וכשהיה גנני זה זמן בית המקדש, שהיו כל מיני השפעות מופלאות מאוד על עם ישראל. והגנני נאבד זה חורבן בית המקדש. ועכשיו אנחנו נקראים בזמן הגלות שאנחנו חיים רק מהספיחים. כל זה כמובן הרבנו וגם הזוהר הקדוש מרמזים על מדרגות ובסדר של ההשפעות הרוחניות שהקדוש ברוך הוא משפיע על העולם. והזוהר ממשיל את זה בדרך משל לזמן שהיה בית המקדש, היה את הגן והיה את הגנני. ואז היו את כל ההשפעות הטובות שבעולם. אבל עכשיו, כשנחרב בית המקדש, אז עכשיו אנחנו חיים רק מהספיחים. המושג ספיחים, כוונת הזוהר הקדוש, ככה מסבירים כל מפרשי הזוהר, שהיום אנחנו חיים בצמצום רוחני מאוד מאוד גדול. השפע הרוחני שעם ישראל מקבל עכשיו, זה שפע מאוד מאוד קטן. ועד שבעזרת השם נמצא את הגנני, ואז הגנני יחזיר את הגן לתפקוד שלו, והגנני זה משיח. משיח בן דוד, משיח בן יוסף, הם יחזירו את כל הגן לכל הטעמים, הריחות והמראות, שכל זה מרמז, נראה את זה בהמשך, על מדרגות של השפעות בנפש, רוח ונשמה. אבל עכשיו הגנני נעלם. אז עכשיו, בעזרת השם, נתחיל לראות את הסיפור מתחילתו. נתחיל לראות את מה שאומר, מה שמספר הקפצן החרש. אנחנו יודעים, ראינו, ואצל רבנו כל מושג וכל מילה זה הדברים מאוד מאוד עמוקים. רבנו מתחיל פה להסביר לנו את היסוד של הקפצן החרש. הקפצן החרש אומר, כל הקולות שבעולם יש בהם חסרונות. ולכן אתם חושבים שאני חרש, שאין החסרונות עולים אצלי לכלום, שאני לא מחשיב את החסרונות האלה. בזה רבנו מרמז פה על נקודה ויסוד מאוד מאוד עמוק. יש חסרונות. מהם החסרונות האלה? שרבנו אומר, כל הקולות שבעולם זה קולות של החסרונות. אפילו אם אדם שמח, אז הוא שמח עכשיו שנתמלא החסרון שלו. אבל מחר בבוקר יהיה לו חסרון חדש. מדוע? כי מציאות העולם שיש חסרון. נתבונן קצת בנקודה העמוקה הזאת, מה הכוונה שכל הקולות של העולם כולם מלאים חסרונות? כי רבנו, בדרכו המיוחדת והחכמה והקדושה, הוא מסתיר פה יסודות מאוד מאוד עמוקים. יש, כדי קצת להיכנס לנושא הזה, ספר משהו שמובא בגמרא, סיפור ומעשה שמובא בגמרא, ונפסק גם להלכה. נלמד ממנו יסוד, יסוד מאוד גדול. הגמרא במסכת כתובות מספרת, היה אחד מגדולי חכמי הגמרא, שכולם מן הסתם שמעו עליו, רובה, היה אחד מגדולי החכמים. מספרת הגמרא שיום אחד בא אני לרובה, ואמר לרובה, אמר לרובה, תן לי לאכול, אני רעב, רוצה אוכל. רובה בעצמו לא היה עשיר גדול, אז, אבל ודאי שהוא ייתן לו. אז אמר לו, אני ראה שהולך להביא לו איזה פרוסת לחם, אולי מלפפון חמוץ. אז אני אמר לרובה, לא זה מה שאני מבקש. אמר לו, מה אתה מבקש? אמר לו, אני רוצה תרנגולת מפותמת ויין ישן. אומרת הגמרא, רובה הקפיד עליו. אומר, אתה בא מבקש עכשיו ארוחה, מה זה, מה אתה מבקש, מה אתה רוצה, מה זה עכשיו מסעדה בתל אביב, שוכה, תבקש, אתה עני, תבקש לפי מה שאתה. אז הוא אמר לו את זה, הרובי אמר את זה לעני. העני אמר לו, וכי אתה נותן לי לאכול, הקדוש ברוך הוא נותן לי לאכול, אני אבקש ממנו מה שאני רוצה. אומרת הגמרא שאף על פי כן רובי לא קיבל את הטענה הזאת, ובתוך שהוא מדבר איתו, אומרת הגמרא, בא אחותו של רובה, אחותו של רובה באה אליו, והגמרא אומרת, 13 שנה הם לא ראו אחד את השני. אומרת לו, היום נזכרתי בך. פתאום נזכרתי, כל כך הרבה שנים לא התראינו, והחלטתי לבוא לבקר אותך, אבל לא לבוא בידיים ריקות, זה לא מכובד שאני אבוא בידיים ריקות, הבאתי לך ארוחה, תרנגולת מפותמת ויין ישן. אמר רובה, אם כך לימדו אותי הלכה משמיים. אמר, רובי אמר, לצדיקים ישר מודיעים, אומר, דיברתי יותר מדי. ככה גמרא אומרת, הרביתי בדברים יותר מדי. באתי להתבקח עם אני, הוא בא ללמד אותי עכשיו תורה.
בשמיים לימדו את רובי הלכה. מה הלכה? הלכה יסודית מאוד, וההלכה הזאת נפסקה בשולחן ערוך. רבי יוסף קארו, מרן הבית יוסף, פסק את זה בהלכות צדקה. אומר מרן, נותנים לעני כפי ההצטרכות שלו, ואם היה עשיר, והיה רגיל, היה רגיל לאכול כל יום כסעודתו של שלמה המלך, חייבים הגבאי צדקה לתת לעני הזה כפי משהו רגיל. מדוע? מה הסיבה? בסדר, אבל הוא עני. עכשיו, הבן אדם עני, תן לו לאכול שיתקיים. אומרים כל המפרשים של הגמרא, לא זה דרך התורה. וזו התבוננות מאוד עמוקה בדרך התורה. התורה אומרת לנו שצדקה צריך לתת לאדם לפי מה שהוא באמת צריך. והצורך של האדם זה לפי מה שהוא רגיל בנפשו. ואם הוא רגיל לאכול כל יום סעודה של תרנגולים מפותמים, או אווזים, או בשר בקר, או סטייקים, הגבאי צדקה צריכים לתת לו לפי מה שהוא רגיל. לא רק זה, אומרת הגמרא יתר על כן. ואם הוא רגיל, בהגמרא, הגמרא מספרת שם הסיפור באותו מקום, בדף סמך זין בכתובות, אומרת הגמרא, לא רק זה, גם אם הוא היה רגיל לא רק לאכול כל יום תרנגולים מפותמים, הוא היה גם רגיל לרכוב בכרכרה עם סוסים. הגבאי צדקה צריכים גם לתת לו כרכרה עם סוסים. אומרת הגמרא, מעשה בבן טובים שנהיה אני, והיה רגיל לרכוב על סוס, הלל, זה היה בתקופת הלל הנשיא, הלל היה דואג להביא לו סוס. לא רק זה, אומרת הגמרא, יתר על כן. אותו בן טובים היה גם רגיל שעבד ילך לפניו עם הסוס. הלל שכר לו גם עבד שילך לפניו עם הסוס. יום אחד, כך אומרת הגמרא, יום אחד לא מצא. הלל לא מצא מישהו שילך לפניו עם הסוס. אומרת הגמרא, ובאותו יום הלך הלל לפניו כדי לקיים מצוות צדקה כראוי. פה זה יסוד מאוד גדול. יבוא היום איזה עשיר לגבי צדקה, ויגיד להם, תשמעו, לא, אני לא מדבר על סעודות, מה שאני רגיל. זה, אומר להם, זה פשוט. אבל אני אומר לכם את האמת, אני כל שנה, היה לי ליד הבית, הייתי מחליף את ה-BMW כל שנה. עכשיו נכנס 2015, ביום הראשון של 2015 היה לי BMW 2015. היה מגיע ה-BMW של 2016, הייתי מחליף את זה. אומר כתוב בשולחן ערוך, אז תן לו כל שנה BMW לפי השנה החדשה. אנחנו כרגע אנוסים, שאין לגבי צדקה מספיק כסף, אבל כל מה שאנחנו לא עושים את זה, זה רק אין לנו כסף. לפי ההלכה צריך לתת לאדם לפי מה שהוא צריך. נתבונן קצת בהלכה הזאת. לא מובן מדוע התורה מקפידה עלינו שאנחנו ניתן לו כרכרה עם סוסים אם הוא רגיל, BMW אם הוא רגיל, סעודה של שלמה המלך, תן לו לפי מה שהוא צריך. לא לפי מה שאתה חושב, אלא אתה צריך להתבונן, גבי הצדקה, צריכים להתבונן באדם, מה האדם הזה באמת צריך, לא משחקים, מה הוא באמת צריך, אם הוא צריך את זה באמת, תן לו לפי מה שהוא צריך. מדוע? בכיוון שמצוות צדקה זה לתת את הצרכים ואת הסיפוקים של האדם, אז אתה חייב לתת לו לפי משהו, כל אחד לפי עניינו, כל אחד זה נפש שלו. זה עד כאן, זה הלכות צדקה. זה הסיפור בגמרא והלכות צדקה. אנחנו לומדים מפה יסוד מאוד גדול. עד שהאדם לא מקבל את מה שהוא צריך בנפשו, לא השלמת לו באמת את החסרון שלו. החסרונות האמיתיים, זה אנחנו לומדים את זה מההלכה, החסרונות האמיתיים של האדם הם בנפש. אם בנפש של האדם, אדם מתרגל לרמת חיים מסוימת, זה היום הצורך הנפשי שלו. ואנחנו צריכים להתייחס לצורך הנפשי שלו. ההלכה הזאת היא הלכה חשובה מאוד, מאוד מאוד יסודית, וצריך לבנות כמעט את כל דרכי ההתבודדות על ההלכה הזאת. מדוע? כי יש צורך לאדם בנפש. מאיפה נולד הצורך של האדם? בדרך כלל, ברוב המקרים, הצורך של האדם, מאיפה הוא נולד? איך קורה לאדם שיש לו צורך? למה אחד צריך שיתנו לו סעודה של תרנגולים מפותמים כל יום, ותביא לו BMW ליד הבית, ואחד אומר לך, תשמע, תביא לי פה מנת פלאפל, שלום עליכם. אולי לכל יותר, פעם הייתי נוהג לנסוע על איזה אופניים, אתה יכול לסדר לי גם אופניים, בשבילי זה הכל. מה ההבדל? למה אחד צריך את זה והשני צריך את זה? אומרים חז"ל, סיבה מאוד פשוטה, זה היה רגיל, הראשון היה רגיל כל יום לתרנגול מפותם ול-BMW, השני היה רגיל למנת פלאפל כל יום.
תן לאדם לפי מה שהוא רגיל. מדוע? כשאדם מתרגל לקבל את הצרכים שלו ברמה מסוימת, כשאדם מתרגל לקבל את הצרכים שלו, הנפש נהיית מכורה. זאת אומרת, הנפש צריכה את הדברים שהאדם מתרגל אליהם. ואם האדם היה רגיל לטובה גדולה מאוד, איזו מציאות מאוד מאוד טובה, זה עשה אצלו רשימו בנפש, שתמיד האדם יצטרך את הטובות שהוא היה בהם. וגם אם לא יהיה לו אפשרות, מה יקרה לאדם כזה? אי אפשר גם לתת לו את כל זה. מה יקרה לו? לעולם הוא ירגיש את החסרון. אם הוא היה רגיל הרבה שנים, היה רגיל למציאות מאוד מאוד של הרחבה, של שמחה, של כל טוב, ועכשיו אין לו את כל זה, האדם הזה לעולם יהיה בחסרון על מה שהיה רגיל. עד כאן זה ההלכה. עכשיו נראה מה הנקודה העמוקה. כתוב הרבה בספרים הקדושים, כמעט כל הספרים הקדושים כותבים את היסוד הזה, מובא בזוהר הקדוש, רבנו ארי וכל תלמידיו. שאדם היהודי לפני שהוא בא לעולם, איפה הנשמה הייתה? איפה הנשמות שלנו היו לפני שבאנו לעולם? כתוב בספרים הקדושים, הנשמה שלנו הייתה באוצר גדול מאוד, בגן עדן. הנשמה קיבלה את הכי הכי טוב מהקדוש ברוך הוא. זה נקרא בסוד הייחוד העליון. הנשמות למדו תורה והיו מתפללות והיו מתייחדות עם הקדוש ברוך הוא בייחוד רוחני מאוד מאוד גבוה, שאין תענוג יותר גדול מהתענוג שהנשמות חוו לפני שהם באו לעולם. ברגע שהאדם, הנשמה באה לעולם והיא מתלבשת בתוך הגוף, ומיד, מיד הנשמה נחסר ממנה כל מה שהיה לה כשהייתה באוצר העליון. זה אור החיים הקדוש כותב את זה בפרשת השבוע, בפרשת קורח. אם יהיה אפשר בהזדמנות, תוך כדי שיעור להביא פירוש של אור החיים הקדוש על פרשת השבוע, פרשת קורח, בספר במדבר, נודה, מישהו מהבית כנסת שמכיר, ויש אור החיים הקדוש. הנשמה, ברגע שהיא מגיעה לעולם, הנשמה מיד, מיד נמצאת במצב של חסרון עצום וכמעט חסרון אינסופי. מדוע? כי זה לא כמו בעולם שלנו, אדם היה רגיל לתרנגולים מפותמים, ל-BMW, זה עדיין הוא חי בעולם הזה. פה ירדנו מעולם רוחני, עולם תענוגים רוחני, שהוא גדול מהעולם הזה פי אין סוף. העולם הרוחני גדול מהעולם הזה פי אין סוף. ירדנו לעולם הזה, ירדנו למציאות של חסרונות עצומים ונוראים. זה מה שרבנו אומר, תודה. זה מה שרבנו אומר. כל העולם כולו מדבר על החסרון הזה. לכן, מתי אנחנו יכולים לראות פעם ראשונה את החסרון הזה? באותו רגע שהתינוק יצא לאוויר העולם. מה הוא עושה ברגע שיצא לאוויר העולם? אתם יודעים מה הוא עושה? הוא בוכה. אני לפני 3 או 4 חודשים הייתי אצל איזה רופא מיילד, מאוד, אחד הגדולים בירושלים, ושמה הרופא הזה הוא מאוד, מאוד אנושי, יש לו מאוד לב. אחד הפרופסורים הגדולים, ראיתי, שמתי לב, יש המון המון תמונות של תינוקות על הקיר. אמרתי לו, למה, יש לך, למה כל כך הרבה תמונות? הוא אמר לי, אני מבקש מכל אישה שאני מיילד אותה, שתשלח לי את התמונה של התינוק שילדתי. אז יש לו שם תינוקות הכי חמודים בעולם, כל הקיר שלו מלא בתינוקות הכי חמודים בעולם. אבל מה? הוא הראה לי, הוא אמר לי, אני רוצה להראות לך תמונה. הוא הראה לי תינוק, שהוא עצמו מחזיק אותו בידיים, הוא אומר לי, אתה יודע בן כמה התינוק הזה? אמרתי לו, בן כמה? הוא אומר לי, בן דקה. עכשיו, לפני דקה הוא בא לעולם. התינוק הזה, אתם יודעים איך הוא עמד? ככה. ככה, הוא הרים את הידיים למעלה, התינוק. אני שאלתי אותו בתדהמה. אני ראיתי עכשיו, ראיתי אותו כבר מתבודד, זה כבר תינוק של התבודדות. אמרתי לו, תגיד, למה הוא מרים את הידיים למעלה? הוא אמר לי, כל התינוקות ככה נולדים. יוצאים לאוויר העולם, ישר בוכים ומרימים את הידיים למעלה. אמרתי, זה מה שרבנו אומר. זה הסיפור פה. ישר, איך שהוא בא לעולם, הוא מבין, השם ברחב לאל באתי, לעולם שכולו חסרונות. עכשיו התינוק מבין מאיזה עולם עליון, לאן הוא ירד. לכן הוא מרים את הידיים למעלה ומתחיל לצעוק. הבעיה היא, וזה לכן רבנו מאוד מחזק אותנו בעניין של ההתבודדות. הבעיה ש... מהרגע שהוא נולד, מהדקה שהוא נולד עד גיל 13, יש 13 שנה, אז הוא שכח מהנקודה הזאת שהוא צריך להתבודד. אז בא רבנו להזכיר את זה, תחזור להתבודדות. בבר מצווה צריך לחזור להתבודדות. אז זה מה שרבנו אומר. באמת, כל הנשמות מרגישות את החסרונות הזה, את החסרון הזה. החסרון הזה זה נקרא החסרון
של התענוג העליון, שזה נקרא בסוד הייחוד העליון. מה שאדם עושה בעולם הזה, כל המעשים שהיהודי עושה בעולם הזה, זה הכל רק חיפוש איך אני חוזר למקום הזה. איך אני זוכה להתחבר עם המקום הזה. מדוע? כי מה שלא תיתן לאדם היהודי בעולם הזה, תמיד יהיה לו חסר ביחס למה שהיה רגיל. זה כמו שאמרנו קודם בדוגמה מההלכה. אדם היה רגיל לחיות בווילה, כל יום תרנגולים מפותמים, אתה מפרנס אותו, אתה נותן לו כל יום קצת חומוס עם אופניים לנסוע. הוא תמיד יחפש את המציאות שהוא היה. קל וחומר, אלף אלפי קל וחומר, כמה היהודי מתגעגע, כמה היהודי מתגעגע לחזור אל המקום שהיה קודם. לכן, כתוב בספרים הקדושים על הפסוק, אלה מסעות בני ישראל. מה זה מסעות בני ישראל? אלה מסעי בני ישראל. מה זה מסעי בני ישראל? הנסיעות, החיפושים של כל יהודי, מבריאת העולם עד הגאולה. כל אדם לאן הוא נסע? יש אחד שנסע למקסיקו, אחד נסע לארגנטינה, אחד להודו, אחד נסע למסיבות טבע בנפאל, זה כבר אמרנו, זה כבר ברור שזה בירור ניצוצות קדושה גבוהים מאוד, המסיבות טבע. זה מאוד מאוד גבוה. כל הנסיעות שאדם נוסע, כל החיפושים שאדם מחפש בעולם, זה רק דבר אחד. איך אני חוזר למקום הזה? רק מה? מכיוון ששכחנו וקצת התבלבלנו, אז יש אדם, יש כאלה שחושבים זה אמר לי יהודי בלוס אנג'לס, אבל זה לא רק שם. הוא אמר, איך אני חוזר ליסוד הייחוד העליון? אני מתרגם את מה שהוא אמר, כי הוא אמר את זה בלשון אחרת. הוא אמר לי, איך מתחילים לחיות? אמר לי, איך מתחילים לחיות? לגמרי ברצינות הוא אמר לי את זה. ברגע שיש לנו מיליון דולר בעובר ושב, הכוונה בפלוס, בבנק, מכאן מתחילים החיים. ככה הוא אמר לי, שהחיים מתחילים ממיליון דולר בבנק. אמרתי לו, ועד המיליון דולר, אז מה זה נקרא? הוא אומר, זה הכנה לחיים. אמרתי לו, איפה אתה? אתה התחלת לחיות? הוא אומר, אני מתקרב. עוד מעט אני אתחיל לחיות. הוא ב-600,000 דולר, אז זה בעזרת השם. אני מקווה שמאז שדיבר איתי, כבר מתחיל לחיות. אז יש כאלה שהמיליון דולר, זה החזרה לאיחוד העליון. יש כאלה אומרים, מתי שאני אבחר להיות סגן ראש הממשלה, וכל החברים שלי מכיתה א', יגידו, אתם זוכרים את רובד שלמד איתנו בכיתה, הוא סגן ראש הממשלה, זה אצלו האיחוד העליון. זה כולם מחפשים בעצם בתוך העולם הזה את התענוג שבאמת הוא לא קיים בעולם הזה. בעצם זה נקרא להסתובב במעגלים. מכיוון שבאמת כל מה שאדם ישיג בעולם הזה, בממון, בתאוות, בכבוד, זה לעולם לא באמת יספק את האדם. מדוע? מדוע? כי אנחנו בפנימיות, מה שחסר לנו זה בכלל עניין אחר לגמרי. זה מין תענוג אחר לגמרי שכל הצלחות העולם הזה וכל תענוגי העולם הזה לעולם לא ייתנו לנו את זה. לכן אנשים, הרעים, אנשים, לא, מסכנים, לא יודעים. אז בגיל 20 הם התחילו לרוץ, עכשיו הם בני 50, 60, הרבה פעמים יצא לנו לדבר. השיגו, הצליחו, יש להם מפעלים, יש להם הכל, כל הכבוד שבעולם. מה, איך החיים שלך? והוא רחום מחפר אבון. עצובים, מדוקאים, מרירים, אבל רצית את זה והשגת את זה, קיבלת את זה. אז למה אתה לא מרגיש שאתה בעצם עכשיו כל שנייה ושנייה עושה במפעל שלך ייחודים עליונים? כי הנשמה שלו באמת, מה היא אומרת? טעיתי, התבלבלתי. זה לא הנקודה. אין בעיה שאדם יפתח מפעלים ויהיה עשיר. אין בזה בעיה, אבל רק לדעת שלא זה הנקודה, לא זו הנקודה באמת הפנימית והעמוקה. יכול להיות שיש אנשים שהתיקון שלהם בעולם הזה להיות עשירים. מסכנים, לא מסכנים. אבל יש להם כזה תיקון, לא נורא. לא נורא, זה לא תיקון, יש תיקונים יותר קשים. אתה צריך, אתה נגזר עליך להיות עשיר, תהיה עשיר. רק מה? רק הנקודה העמוקה והפנימית היא שאדם ידע, זה לא יעזור לי באמת לנקודה הפנימית שאני מחפש. אדרבה, זכית להיות עשיר? אתה רוצה להתקרב לנקודה הפנימית? היה מעשה, סיפור אמיתי, אני אולי סיפרנו את זה, לפני כמה חודשים, ניגש אליי מישהו בשיעור אחרי שיעור בתל אביב, הוא אמר לי, תשמע, אני רוצה להתייעץ לך על דוד שלי. אמרתי לו, בבקשה. הוא אומר לי, הדוד הזה, יהודי בן 70, מעריכים את הרכוש שלו בחצי מיליארד דולר, ומרוב שאין לו כסף, אין לו מה לעשות עם הכסף, אז יש לו, הוא אמר לי, ככה סיפר לי, זה אחיין הזה, סיפר לי,
הוא עשה ברזים מזהב בבית. זאת אומרת, הידיות הם עשויים מזהב, לא ממצופה זהב. מזהב, הוא אומר לי. הוא פשוט לא יודע מה לעשות עם הכסף. יום אחד הוא סיפר לי, האחיין שלו סיפר לי, הוא בא לאסוף לו כסף, תרומה לישיבה. ישב איתו שעתיים עם עוד אברך, הוא נתן לו אחרי זה 180 שקל. מסכן, תדאוג שנשבע, מסכן. אבל מה, קרה לו אסון מאוד גדול, שאני גם עדיף לא לספר עליו, קרה לו אסון מאוד גדול, ובתוך המשפחה גם השימו אותו שהוא אשם בזה. ויכול להיות שגם זה גם באמת נכון, כי ההתנהגות שלו מאוד מאוד, מאוד יהירה הייתה. אומר, סיפר לי אחיין, שבאותו רגע שקרה לו האסון הזה, זה נפרדו ממנו בני משפחה, נשאר כמעט לבד לגמרי, וטענו כנגדו, אמרו לו, אתה אשם בכל זה, פתאום הוא נשאר בגיל 70, יש לו למטה לא BMW, יש לו שם, אמר לי אחיין שלו, ליום ראשון BMW, ליום שני מרצדס, ליום שלישי ככה וכן הלאה, כמה בתים יש לו באזור המרכז, אבל האדם הזה יושב עם כל העושר הזה, לבד. מתי פעם באים מישהו בא לבקר אותו בבית, ועוד הוא מרגיש שהוא אשם בכל מה שזה, בכל מה שקרה. הוא אומר לה, הוא מספר לאחיין, הוא התקשר לאחיין, הוא אומר, תעזור לי, תציל אותי, אני בגיהנום, אני יצא בגיהנום. אז דבר, למדנו כמה דברים. דבר ראשון, למדנו שיכול להיות שאדם שהיה עשיר בעולם הזה, יכול להיות שהוא ילך לגיהנום, ויתנו לו בית בגיהנום, ייתנו לו בית עם ברזים של זהב, אבל זה גיהנום. אפשר להיות בגיהנום מבית של ברזים של זהב. אז הוא שאל אותי, אחיין, מה היהודי הזה, איך אפשר עכשיו לעזור לו במצוקה הנפשית שלו? אמרתי לו, באמת יש רק דרך אחת. אם הוא יקבל, זה עזרה. אמר לי, מה? אמרתי לו, תראה, האדם הזה יהודי עשיר. יש הרבה משפחות עניות בישראל שנאבקות על הפת לחם. תגיד לו שהוא יארגן סלי מזון, אבל לא ישלח על ידי מישהו אחר, אלא יעמיס את האוטו, ייכנס לאוטו וילך הוא בעצמו לחלק את הסלי מזון. אמרתי לו, אני מבטיח לו שאם הוא יעשה את זה וילך ברגליו לעשות את זה, הוא יתחיל להיות שמח. ואין שום דרך אחרת, כי הדברים אחרים כבר לא יכול לעשות. מה זה קשור לעניין שלנו? המצווה הזאת של הצדקה, של החסד, שאדם עושה בממונו ובגופו, ומתאמץ לתת לזולת, אתם יודעים מה הסוד הגדול? הוא מתחיל לקבל הערה מסוד הייחוד העליון. ככה אדם מקבל מסוד הייחוד, לא הדרך היחידה, יש עוד דרכים. אבל יש סוד בבריאה, בתוך העולם שלנו יש סוד. והקדוש ברוך הוא הוריד את הסוד וגילה לנו את הסוד, איך אנחנו חוזרים לקבל מה שאפשר בעולם הזה, התנוצצות והערה מסוד הייחוד העליון. ורק ככה אדם יכול להגיע לשלוות נפש בעולם הזה. כי אם לא ילך בדרך הזאת, אם הוא לא ילך בדרך הזאת, לא משנה מה יהיה לו ומה הוא יעשה וכמה הוא יצליח, כל החיים שלו יהיו חיים של שבירה ומרירות. מדוע? כי בלי התחברות עם הנקודה האמיתית, כמה שהוא יקבל, הוא עוד יותר מתרחק מהמקום שאליו הוא צריך להגיע, שזה ההתקרבות לאיחוד הזה, לקשר הזה שהיה לו לפני הבריאה. כי עכשיו יש לו מיליון דולר, יש לו מסך שנקרא מיליון דולר. הוא רץ להשיג עוד מיליון, השיג. מה קרה? ירד עוד מסך של מיליון דולר. עכשיו הוא כבר שתי מסכים מתרחק. אז כל פעם הוא רק הולך ומתרחק. היה סגן ראש עיריית חולון. ירד מסך שהוא רחוק מהאמת. עכשיו הוא רץ לבחירות, הוא נהיה שר בממשלה, אז הוא רואה שזו התקדמות גדולה. כמה שהתקדמת, הורדת עוד מסכים להתרחק מהאמת. והפוך, ואז, לפי ההתרחקות מהאמת, כך לב האדם מתמלא במרירות ובעצבות ובצער. זה לא רק שאדם לא זכה להישגים, הפוך, הוא זוכה לא להישגים, הוא זוכה לכישלונות ולהפסדים. ככל שאדם יותר מצליח בעולם הזה, כך הוא יותר נכשל באמת. באמת. אלא אם כן, הוא לוקח את ההצלחה שלו, את הברכה שיש לו, כדי לעסוק בזה בפעולות ובמעשים שבאמת מקרבים אותו אל המקום הזה שנקרא הייחוד שהיה לנשמה לפני בריאת העולם. אתה עשיר גדול, זכית ברוך השם, תפעל עם הממון שלך בשביל לתת לאחרים. אל תשאיר את הכל לעצמך. אתה משאיר, ככל שאתה אוסף לעצמך,
כך אתה אוסף לעצמך יותר צער, יותר שבירת הלב, יותר כאב, והפוך, תיתן את זה לאחרים. תעשה כמובן, כל אחד לפי דרכו, אבל לא רק שתיתן את הממון, מי שזוכה, הוא הולך ועוסק בגופו גם לתת לאחרים. ואז הוא יזכה שבאמת האושר הזה זה אושר של ברכה ולא אושר של כלל החס ושלום. אותו דבר, אנשים מכבדים אותך, בחרו בך להיות עכשיו סגן שר החוץ ואולי בשנה הבאה אתה תהיה כבר שר החוץ. תיקח את הכבוד הזה, תיקח את הכישרונות שהקדוש ברוך הוא נתן לך, לראות איך לחבר את זה אל הייחוד העליון. איך אנחנו יודעים, פה בעולם הזה, נתנו דוגמה אחת, אבל איך אנחנו יודעים לחבר את המעשים שלנו, את המציאות שלנו לאיחוד העליון? אומר אחד מגדולי המקובלים בכל הדורות, אומר הרשש, רבי שלום שרבי, אומר הרשש, הוא כותב בספר שנקרא רחובות הנער, הוא אומר שמה, מהו סוד האיחוד העליון שנמצא בעולם הזה? אומר לנו הרשש חידוש גדול מאוד, התורה זה האיחוד העליון. מה הכוונה תורה? כפי כמה שאדם זוכה להתחבר עם התורה, שזה לימוד, זה מצוות, זה הנהגות, זה נקרא דרכי התורה, יש בתורה דרכים. כשאדם זוכה להתחבר עם דרכי התורה, בתוך התורה נמצא האור הזה שהנשמה היה לה לפני שהיא באה לעולם. כשאדם מתחבר עם האור של התורה, כשאדם זוכה להתחבר עם האור של התורה, רק בדרך הזאת, אומר הרשש, רק בדרך הזאת הנשמה באמת מתחילה לקבל את מה שחסר לה באמת. לכל אדם, מהגדול ביותר עד הקטן ביותר, יש את הדרך שלו איך להתחבר עם התורה. זה נתיב פרטי ומיוחד, שלכל אחד יש את הדרך, את הנתיב הפרטי והמיוחד שלו. לא קל לזכות, לדעת את זה ולהשיג את זה. אבל כשאדם זוכה, ברגע שאדם כבר מתחבר עם התורה, מיד המציאות שלו מתחילה להשתנות. ברוך אתה אדוני המלך העולם שהכל נהיה בדברו. היום, בדור שלנו אנחנו יכולים לראות את זה, ברוך השם שאנחנו רואים את זה הרבה מאוד, את הדבר הזה, שיש מצב, אדם חי 20 שנה, 30, 40 שנה, רחוק לגמרי מהתורה. כל אחד. כשאדם מסתכל על החיים שלו עד שהוא מתקרב לתורה, הוא ישים, כל אחד יכול לראות את זה, כמו שהחזון איש אומר, ברגעי השקט והיישוב הדעת, אדם יראה איך כל המהלך היה רק מהלך של שבירות. אפילו אם הוא הצליח, אבל בפנימיות שלו זה רק היה מהלך שבירה לשבירה. באותו הרגע, וברוך השם שהיום כבר יותר ממיליון איש מעידים על זה, באותו רגע שאדם התחיל להתחבר עם התורה, באותו רגע, או אפילו באותו יום, כבר משהו בכל המהלך שלו מתחיל להשתנות. וכרוא שאדם יותר מתחבר עם התורה, אז הוא יותר ויותר רואה איך שהחיים שלו משתנים. שאלו פעם, היה תלמיד גדול מאוד של רבי נתן, קראו לו רבי נחמן מטולצ'ין. אז הוא אמר פעם, רבי נחמן מטולצ'ין פעם אמר, תספר קצת, הוא היה קרוב מאוד, הוא גדל אצל רבי נתן. אז אמרו לו פעם, תספר קצת סיפורי ניסים מרבנו, מרבי נתן. אז הוא אמר להם, רבי נחמן מטולצ'ין אמר להם, אני אספר לכם, יש לי רק נס אחד לספר לכם. הנס הזה זה אני בעצמי. מה שרבנו ורבי נתן עשו איתי, זה הנס. ואין נס יותר גדול מזה. מה קרה לי בפנימיות שלי? ככל שאדם מתקרב לתורה ומתקרב אל הצדיק, אל הדרך, אל העצות, אל הדעת, אז האדם רואה איך פתאום, איפה השינוי שכל אחד יתבונן, יראה, השינוי הוא בתוכי. איך הנפש שלי מקבלת את הדברים? איך הנפש שלי יכולה להתמודד עם כל מיני דברים שקורים בעולם? וזה, תראו בכל הספרים הקדושים, זה התיקון של העולם. התיקון של העולם זה לא לתקן משהו בבתים, אולי יש כאלה שמאמינים שאם יהיה לנו פצצות אטום, יותר פצצות אטום, נתקן, אם יהיה לנו מיליארדים של דולרים כל שנה, מישהו יצניח למדינת ישראל מיליארדים של דולרים, אבל בזה נתקן את העולם. התיקון של העולם זה לא במעשה החיצוני, התיקון של העולם זה בדעת הפנימית. כשאנחנו מתקנים את ההסתכלות שלנו על העולם, ממילא העולם הולך ונהיה מתוקן. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, אתם, אני אתן לכם את כל השפע, אני אתן לכם את כל הברכה,
אבל תעשו את העבודה שאני רוצה ממכם. מה העבודה שאני רוצה ממכם? העבודה הזאת זה למעשה, זה נקרא עבודה של אופטיקה. זה כל התיקון של העולם זה רק שאלה של אופטיקה. באיזה משקפיים אנחנו לומדים להסתכל על העולם, על החיים שלנו. ואם אנחנו מסתכלים, יש משקפיים שחורות. זה אדם רואה, הכל שחור, אתה רואה בן אדם, הוא כל מקום שהוא מסתכל, הוא רק בצער, הוא רק בעצבות, והכל הולך טוב, הכל לא בסדר. אתם מכירים את זה? אז פעם סיפרנו, זה היה לפני קצת יותר משנה, עליתי למונית בירושלים. היה סייעתא דשמיא שהנסיעה הייתה בסך הכל 7-8 דקות. זה היה ממש סייעתא דשמיא. למה אני אומר זה סייעתא דשמיא? עברתי לנהג מונית, ישבתי, הוא כנראה עבר עליו מה שעבר עליו, אמר לי, תדע לך, משרד התחבורה אין שם אף בן אדם. אני לא ידעתי בדיוק על מה הוא התכוון, היה איזה בעיה בין משרד התחבורה למוניות. אני לא ידעתי, אז שתקתי. אמרתי, שומע כעונה. שומע אותו. הוא ראה שאני שתק, הוא הבין שתיקה כעודה אדמי. הוא הבין שאני מזדהה איתו. אז אמר לי, תדע לך, לא רק משרד התחבורה, כל הממשלה, אין שם אף בן אדם. אתה יודע, אני לא יודע. הוא ראה שאני שותק, אז הוא אמר, לא, תדע לך, לא רק הממשלה, כל הכנסת, כל דקה, לא, כל 30 שניות, זה הורחב המעגל של בני אדם. אחרי כמה דקות, 4-5 דקות, הגענו שאין במדינת ישראל בן אדם אחד. כולם שקרנים, רמאים, וכן הלאה. ואז, מזל, היה סייעתא דשמיא, הייתי צריך לרדת. כי הרגשתי שהוא הולך לחזור עכשיו, להתחיל לחזור בהיסטוריה האחורנית. הוא הולך לבטל את מציאות האנושות מבריאת העולם ועד עכשיו, בכיוון הזה. אבל אדם הוא רואה את כל, הכל שחור, הכל לא בסדר, כולם רמאים, כולם שקרים, כולם גנבים. רבנו, זה העניין של התורה, והצדיק בפרט, שבאים נותנים לנו משקפיים אחרות לגמרי. להתחיל להבין, לראות את הסוד, את הסוד של הפנימיות של הדברים. שמה נעשה התיקון של כל העולם. עכשיו קצת נסביר, נרחיב קצת את הנושא הזה. הנושא הזה נקרא חיצוניות ופנימיות. פרשת השבוע, שבעזרת השם, נקרא בשבת הקרובה פרשת קורח. פרשת קורח היא פרשה מאוד לא פשוטה. קורח עשה את המחלוקת הגדולה ביותר על משה רבנו. הוא בא ואמר למשה רבנו, משה רבנו, כל מה שאתה אומר, אתה אומר את זה, אתה בודה מליבך, אתה בעל גאווה, אתה רוצה מלכות והנהגה על עם ישראל, ולמה תתנסו על קהל עדת השם? כי כל העדה כולם קדושים. אומר, מה אומר לו, למה תתנסו? הוא אומר, אתה ואהרון, בסך הכל בעלי גאווה. קודם כל, להגיד את זה למשה רבנו? קצת נתבונן בנקודה הזאת. התאריך היה פחות משנה וחצי מיציאת מצרים, שנה ושלושה חודשים ממתן תורה. קורח, כולם שואלים את השאלה הזאת. אתה בעיניך, אתה היית מעם ישראל שאמר למשה רבנו, שתגיד לקדוש ברוך הוא שיפסיק לדבר איתנו במתן תורה, שאמר אנוכי השם אלוקיך, לא אליך אלוהים אחרים על פניי, פרחה נשמתם של עם ישראל. גם נשמת קורח, גם הנשמה שלך פרחה. אתם באתם ואמרתם למשה רבנו, דבר אתה עמנו ואל ידבר עמנו השם פן נמות. אתם ראיתם מתן תורה בעיניים, אתם ראיתם את קריאת ים סוף, 10 מכות במצרים, הקמת המשכן, אתם חיים, מה אתה אוכל קורח? מה אתם אוכלים? עם ישראל במדבר, מה אתם אוכלים? מן, כל יום יורד לכם מנה אוכל משמיים, רציתם בשר, הקדוש ברוך הוא יורד לכם גם סלב, מים, מאיפה אתם שותים מים? מהבאר של מרים. אתם חיים במציאות של ניסים כל כך מופלאים, כל כך כאלה ניסים מופלאים, ומי, כל זה מאיפה התחיל? מי מקיים לכם את הניסים האלה? אתם בעיניים שלכם, אתם רואים, הכל זה בא ממשה רבנו. איך אתה, אחרי שראית 10 מכות במצרים, אחרי שראית את קריאת ים סוף, מלחמת המלך, מתן תורה, הקמת המשכן, כל זה, אתה בא במשה ואומר למשה רבנו, משה, אתה בעל גאווה? ולא רק זה, אומרים חז"ל, מדרש מפורש, 250 ראשי סנהדראות, 250 איש מהחכמים הגדולים ביותר שהיה בעם ישראל, ביניהם נשיאי שבטים, המדרש אומר, נשיאי שבטים הסכימו עם קורח במחלוקת שלו. איך זה יכול להיות כזה דבר? איך אתם הגעתם לזה? באמת, אנחנו לא לומדים את זה כרגע, אז זה נושא מאוד עמוק, הטעות שהייתה לקורח ולעדת קורח וכל הנושא של משה רבנו. זה דברים מאוד מאוד עמוקים. אבל מי היה קורח
שהגיע למחלוקת הזאת. אנחנו כרגע מסתכלים על כל זה רק בבית אחד. מי זה היה קורח שהיה, שבא למשה רבנו ואמר למשה רבנו, אתה בעל גאווה? היה אדם פשוט? אומר הזוהר הקדוש בפרשת תזריע, אומר הזוהר הקדוש, אין לך גדול בכל שבט לוי כקורח. שורש השבט לוי, השבט הנבחר בעם ישראל, השורש שלו, האדם הכי גבוה בשבט הזה זה קורח. זה נקודה אחת. דבר נוסף, אומרים חז"ל, קורח היה מנושאי אהרון. היה שהמשפחה של קורח, זה משפחת הקהתי, הם היו נושאי אהרון. הקורח היה נושא את אהרון. אומרים חז"ל, כל מי שהיה נושא את אהרון זכה בזכות המצווה הזאת, זכה ללהיות בעל רוח הקודש. לקורח היה רוח הקודש. דבר נוסף, קורח היה חכם גדול. עוד דבר, כתוב בספרים, קורח לא היה לו שום תאווה מתאוות העולם הזה. יש סיבות, יש לזה הסברים, יש לזה שורשים, שום תאווה מתאוות העולם הזה. קורח, אתה שורש כל הלוויים. אתה בעל רוח הקודש, אתה חכם כזה גדול, אתה גם עשיר גדול, כי הוא מצא איזה אוצר גדול. כל הדברים האלה, כל הדברים האלה, אתה בא ואומר, אתה טועה בטעויות כאלה, ובא על משה רבנו וטוען לו כאלה טענות? איך יכול להיות שאדם יגיע למצב הזה, כזאת טעות, שאתה בא וחולק על משה רבנו? ואיך זה יכול, איך זה יכול להיות כזה דבר? אומרים חז"ל, כמה סיבות שמשה קורח חלק על משה רבנו. יש לזה כמה סיבות. אחת הסיבות שמשה רבנו מינה להיות אחד מהאחראים על שבט לוי, את בן דודו של קורח, קראו לו אליצפן בן עוזיאל. הוא נהיה אחראי על כל, לא על כל המשפחות, על חלק מהמשפחות של שבט הלווים. קורח אמר למשה רבנו, זה מובא במדרש שקודם כל הוא סיפר את זה לאשתו, הכל התחיל משיחה בינו לבין אשתו. שם התחילו כל הצרות. התחלת לדבר, אתה בא הביתה, אתה מדבר עם אשתך לשון הרע, תדע לך, זה בעיה גדולה מאוד. אל תדבר לשון הרע בבית. אם אתה רוצה לדבר לשון הרע, הכי טוב ללכת לשדה, לדבר עם הקדוש ברוך הוא לשון הרע. אם כבר, לא, צריך לא לדבר לשון הרע. אם כבר אתה מדבר לשון הרע, לך תספר את זה לקדוש ברוך הוא. קורח טען, הרי הבן דוד שלי, אליצפן בן עוזיאל, הוא יותר צעיר ממני. למה מינית אותו להיות האחראי ולא אותי? מכאן שכל מעשיך זה בשביל כבוד וגאווה. וכנראה יש לך איזה קשר איתו, אולי הוא נתן לך קצת כסף למשה, אולי יש לכם איזה קשרים, פרוטקציה. מינית אותו, סימן שאתה שקרן. באמת, שואלים חז"ל, באמת למה אליצפן בן עוזיאל התמנה להיות האחראי ולא קורח? קורח באמת יותר מבוגר ממנו. מה, באמת מה הסיבה? אומר הזוהר הקדוש, לקורח זה לא מתאים להיות האחראי על המשפחות. למה לא? קורח, אתה יותר גדול מלהיות אחראי. מה זה להיות אחראי? אחראי זה עבודה טכנית, לסדר פה את סדר המסע, את סדר העבודה. דבר גדול מאוד. קורח, אתה לא שייך בכלל בעבודות האלה. אתה שייך בכלל בעבודות רוחניות הרבה יותר גבוהות מאליצפן בן עוזיאל. כי אם היום ממנים אותך להיות האחראי, בשבילך זה ירידה בתפקיד, זה ירידה במעלה, זה לא עלייה. אבל קורח לא מבין את זה. קורח רואה שפגעו בכבודו, שלא נתנו לו את התפקיד הזה. מדוע קורח מגיע לכל הטעויות האלה? אומר רבי נתן בליקוטי הלכות יסוד מאוד מאוד גדול. הוא אומר, מהרגע, מבריאת העולם, הקדוש ברוך הוא נתן שתי בחינות. שתי בחינות, אחת נקראת חיצוניות, אחת פנימיות. החיצוניות זה לא שקר, זה הסתכלות חיצונית על העולם. יכול להיות הסתכלות חיצונית לגמרי דרך התורה, אבל זה הסתכלות חיצונית. ברגע שאדם הולך ומסתכל על העולם רק בחיצוניות, הוא כל הזמן מסתכל מה קורה בעולם. הוא רוצה ללכת בדרך טובה. הוא רוצה לתקן את העולם, הוא רוצה להיות תלמיד חכם, הוא רוצה להיות בעל מפעל חסד, הוא רוצה לעזור לאחרים. זה נקרא עבודות חיצוניות שבקדושה. אין בזה שום חסרון בדבר הזה. זה דברים גדולים. אבל, אומר רבי נתן, צריך לדעת שיש עוד דרך שכדי שאדם יזכה באמת להגיע לנקודת האמת, כל אחד למקום שלו, צריך לדעת יש עוד דרך שנקראת פנימיות. מה זה הדרך של פנימיות? זה לא סותר את החיצוניות. באמת אדם צריך ללכת גם בחיצוניות וגם בפנימיות. החיצוניות זה לבנות את העולם.
הכוונה שכל אחד יעשה את התפקיד שלו במקום שלו לפי הכישרונות והיכולות שהקדוש ברוך הוא נתן לו. הדרך הפנימית היא, זה עניין אחר לגמרי. לך תשמע מה הנשמה שלך רוצה להודיע לך. אומר הרמח"ל במסילת ישרים, אומר הרמח"ל, כשאדם בא לעולם, באה איתו מידת חוכמה עליונה שמלווה את האדם כל ימי חייו. איפה היא נמצאת מידת החוכמה הזאת? היא מרחפת פה מעל האדם. זה העיגולים, זה המקיפים שנמצאים מעל האדם. לכל אדם, כל אדם באשר הוא, יש מקיפים של חוכמה שנמצאים מעליו. אומר הרמח"ל, החוכמה הזאת מצפה ורוצה שהאדם ירצה אותה, יתגעגע אליה, יחשוף עליה. החוכמה אומרת לאדם, תתבונן אליי, תרצה לקבל ממני, אני רוצה לגלות לך, אני רוצה להודיע לך הרבה הרבה מאוד דברים. אומר גם הרמח"ל, רבי נתן ועוד הרבה ספרים, זה נקרא דרך הפנימיות. דרך הפנימיות היא שאדם הולך לחפש את האמת, את ההבנה, את הדעת, לא מחוצה לו, אלא מה שנמצא בתוכו, בסוד המקיפים. איך עושים את זה הלכה למעשה? אומר רבנו, התבודדות, התבוננות. לך תתבונן בחיים שלך, לך למקום שקט, למקום רגוע, שאף אחד לא מפריע לך, אף אחד לא מטריד אותך שמה, כמה זמן, כמה דקות כל יום, תגיד לקדוש ברוך הוא, תגלה לי, תתן לי הבנות, מה אני צריך לעשות, מה התפקיד שלי בחיים, באיזה דרך אני צריך ללכת. אומר הרמח"ל, אומר רבי נתן, אומר רבנו, ועוד ועוד, אין ספור ספרים, ברגע שאדם בא ועושה את הדרך הזאת, החוכמה הזאת תתחיל להתגלות אליו, תתחיל להאיר לו הבנות והתבוננויות וחוכמות והשגות אחרות לגמרי, שלא משנה מה הוא יעשה בחיצוניות, הוא לעולם לא ישיג את מה שהוא יקבל בפנימיות, בדרך הפנימית. לא, זה לא בא לסתור את הדרך החיצונית, זה בא להשלים את הדרך החיצונית. באמת, אדם צריך לפעול את הדברים הכי טובים בעולם, בעולם העשייה כפשוטו. אבל אתה צריך ללכת להתבודדות ולשאול את הקדוש ברוך הוא, תגיד לקדוש ברוך הוא, אבא, תגלה לי מה אני צריך לעשות בעולם, תגלה לי. והנשמה תתחיל לגלות לאדם. ושום, אומר רבי נתן, ושום צדיק בעולם, ושום בחינה, שום דרך בעולם, לא תגלה לאדם מה שיתגלה לו בשעה שהוא ילך לחפש את הנשמה שלו. שאדם ילך לחפש את הנשמה שלו. מה שאתה הולך לצדיק זה שצדיק ילמד אותך איך לחפש את הנשמה שלך. יש ספר שנקרא ראשית חוכמה. ספר מאוד חשוב במוסר, ורבנו מעיד שהוא קרא את הספר הזה 400 פעם. לא, אולי לא כפשוטו, אולי כן כפשוטו, אבל איך שלא יהיה, הרבנו מאוד מאוד, הספר הזה ספר מאוד קדוש. הספר הזה מחולק לשערים. יש שם שער שנקרא שער הענווה. אומר שם, כותב, קראו לו רבי אליהו דוידש, זה שכתיבר את הספר הזה. הוא כותב שם בשער הענווה, בתחילת שער הענווה, אומר, כתוב בראשית חוכמה, הוא אומר, ואם אדם זוכה למידת הענווה, הנשמה שלו תתגלה אליו ותדריך אותו ותורה לו את הדרך שבה הוא צריך ללכת, ולא יצטרך שום רב ומדריך בחייו. כי הנשמה שלו תהיה הרב שלו, תהיה המדריך שלו. יש דברים שהאדם לא ישיג לעולם, שאדם לעולם לא ישיג בחיצוניות. הוא יכול להיות החכם הכי גדול בעולם, יכול להיות בעל רוח הקודש, אבל אם אתה לא הולך להקשיב למה שהנשמה שלך מדריכה אותך, שזה נקרא הדרך של הפנימיות, לעולם אתה תהיה בחסרונות. ואתה לא תדע ולא תבין את האמת עד שאתה לא תלך בדרך הזאת. אומר רבי נתן, זה הסוד של הפגם של קורח. קורח, אתה הגעת, אתה באמת יותר גבוה מליציפן בן עוזיאל. עד כדי כך, כתוב, אומר רבנו אריה הקדוש, קורח היה במדרגת אהרון באמת, קורח. ואומר, על זה אומר הרבה מקומרנה, שאם קורח לא היה חולק על משה רבנו, הפוך, מתבטל למשה רבנו, היה מתאחד עם משה ואהרון, אומר הרבי מקומרנה בספר היכל הברכה, אהרון, קורח ומשה יכולים להביא את הגאולה לעולם. הוא היה מאוד גבוה, קורח באמת היה נשמה מאוד מאוד גבוהה, לכן כתוב, לעתיד לבוא קורח באמת יהיה כהן גדול. צדיק התמר יפרח, כותב שער הפסוקים של רבנו ארי, צדיק התמר יפרח, סופי תיבות קורח, עתיד קורח להיות כהן גדול בבית המקדש. הוא באמת הנשמה מאוד גדולה. הטעות שלו הייתה, לא היית ברסלבר. לא התקרבת לרבי נחמן מברסלב. לא הלכת לעשות שעה התבודדות. יש לך את המדבר, תראה. אם מי שהיה פעם במדבר סיני, הנגב זה חלק ממדבר סיני, דרום הנגב זה חלק ממדבר סיני. אין התבודדויות כמו שם. המקום הכי גדול של ההתבודדויות זה מדבר סיני.
אדם הולך למדבר סיני, הוא רק יושב שם רבע שעה, הוא בעולם אחר לגמרי. צריך, אנשים שמבולבלים בדעתם, רק תשלחו אותם לזה, למדבר סיני. צריך לעשות שם סמינרים של התבודדות במדבר סיני. יום אחד, מישהו לקח אותי להתבודד באחד בלילה, שם במדבר, יצאנו, נכנסנו מאילת, יש ודאיות, נסע איתי שם. אז אני נכנסתי לשם, היה שם אפשר לשמוע, אמרתי לו את זה, צעקות של השקט. השקט שם צועק, זה אי אפשר לתאר, זה אין שם, אתה לא שומע כלום. זה שקט שאי אפשר לתאר את השקט. אתה רק תשב שם, רבע שעה, אתה רואה את הקדוש ברוך הוא כבר עין בעין. עכשיו אתה מתחיל לראות את הקדוש ברוך הוא. זה רק הרחוב, הפלורוסנטים, החלונות ראווה, פשוט עושים מסכים לא לראות את הקדוש ברוך הוא. ברגע שאדם מגיע להתבודדות, זה הנקודה שהנשמה של האדם מתחילה לגלות לו דברים. אתה רואה, אתה, באמת, אם נספיק, אולי לא היום, אבל אולי נלמד קצת העניין של קורח. קורח טעה, הוא היה אדם באמת מאוד גדול, הוא טעה בטעויות רוחניות מאוד מאוד גבוהות. ולא סתם, הוא הטעה 250 ראשי סנהדראות, 250 מחכמי ישראל, היה לו, לקורח היה, חוכמות במקום מאוד מאוד גבוה, שבהם הוא התבלבל על משה רבנו. ירדו לך חוכמות, אתה רואה מחלוקת על משה רבנו. בסדר, קורה, אחרי הכל, כולנו בני אדם, קרה, אתה רואה מחלוקות. אתה בא לחלוק, אתה הולך עכשיו, עשית שיחה עם אשתך, עם כל הסברות שלך. מה היית צריך לעשות? קורח, אתה גר באוהל, נכון? אתה במדבר סיני. לפני שאתה נכנס הביתה, לך תעשה שעה התבודדות. לך תגיד לקדוש ברוך הוא, תגיד לו ככה, בלשון הזאת, אבא, אני רואה שמשה טועה. הוא טועה בגדול, אני רואה פה שטעויות גדולות. הוא ממש מעקף את הגאולה, משה רבנו. זה נכון, אני צודק, אני לא צודק, אולי אני טועה, אולי יצר המתא אותי. אם קורח היה יודע את זה, היה הולך לעשות את השעה התבודדות, קורח היה פתאום מזהה. אתה יודע למה אני חולק על משה רבנו? כי יש בי קנאה, כי אני מקנא. אני מקנא במעלה, בגדולה שהוא קיבל, משה, אהרון, אליצפן ונוזיאל. הוא היה מזהה את הקנאה, שבעצם כל הפעולה שלו באה מנקודה של קנאה. ואז אם היה מזהה את זה, והיה לומד ליקוטי הלכות לפני זה, אז הוא היה יודע לצעוק, היה אומר, השם תציל אותי, אני קנאי, תציל אותי. מה היו מגלים לו? אם הוא היה צועק, השם אני קנאי, תציל אותי, הקדוש ברוך הוא היה מגיע לו, משה, קורח, במה אתה מקנא? אתה צדיק, אתה מר יפרח. אתה שורש כל הלווים, הוא היה מגלה לו את המעלה שלו. אבל קורח הלך כל הזמן בדרך של הסתכלות החוצה, הוא לא ידע לברר את הנקודות של הפגמים הדקים שיש לו בנפש. שאפילו את הגדולים שבגדולים, היצרה יכול להטעות. איך אפשר להימנע מהטעויות האלה? זה מה שאומר רבי נתן וכל הספרים הקדושים. רק על ידי שאדם הולך וצועק לשם, השם תגלה לי את האמת, תראה לי את האמת, הנה אני באתי לעשות התבודדות. באתי שתגלה לי באיזה דרכים אני צריך ללכת. ואדם שעושה את זה, משמיים שומרים עליו. אדם, לכל אחד מאיתנו, מהגדולים ביותר עד הקטנים ביותר, יש קנאה, יש הקפדה, יש כבוד, יש תאוות, אנחנו מלאים דמיונות, זה המציאות של העולם, אפילו לא צריכים להרגיש אשמים, זהו. שנת תשע"ה, אזור גוש דן, מלא דמיונות. זה כל שנייה יורד דמיון אחר, נפתח חלון אחר לעולם הדמיון. לכן זה קראו לאינטרנט חלונות, לכל התוכנה הזאת. זה חלונות לעולמות הדמיון. היום כל העולם זה מדע בדיוני. זה הכל מסעות של מדעות. רק מה? היצרה יודע לצייר את זה כל כך יפה, כל כך הוא מקנה בקדוש ברוך הוא שמעידים עליו, אין צור כאלוקנו. הוא מצייר לנו. אתם יודעים איזה כוח יש ליצרה, איזה רשות יש לו להטעות את העולם. רואים את זה. כולם יודעים. שמשה רבנו, ביום ה-40 שמשה רבנו היה בהר סיני, היצר, המדרשי חז"ל מפורשים, הראה לכל עם ישראל את ההלוויה של משה רבנו. יותר מזה, איזה חוצפה יש ליצר הרע, להראות דבר דמיוני. משה רבנו באותו רגע למד תורה עם הקדוש ברוך הוא, מראה הלוויה של משה רבנו, היצר הרע. 60 ריבו, אנשים רואים את ההלוויה של משה רבנו. וכבר סיפרנו, מדרש תנחומה, שזה רואים, זה כתוב, זה מה שכתוב בגמרא, החוצפה תסגי זה בהרבה כיוונים. אחד מהם זה גם החוצפה תסגי של היצרה בדור שלנו. כתוב במדרש תנחומה, סיפור נורא, שהמדרש אומר, בשעה שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, קח את יצחק ולך לקוד אותו, אז זה דרך שלושת ימים.
אומר מהמדרש, יום אחד אחרי שהם התחילו ללכת, בא היצר הרע בדמות של בחור לאברהם אבינו, אמר לו, אברהם, לאן אתה הולך? אמר לו אברהם אבינו, אני הולך ללמוד תורה עם יצחק. אמר לו היצר הרע, אומר לו אברהם, אני יודע לאן אתה הולך, אתה הולך לשחוט את יצחק. אני שמעתי את השיחה שאמרו לך לשחוט אותו. אתה יודע מי אני? ככה כתוב במדרש. אתה יודע מי אני? אומר לו היצר הרע, אני מלאך קדוש, הקדוש ברוך הוא שלח אותי להציל אותך, שאתמול הסמך מם אמר לך ללכת לשחוט את יצחק. איזה חוצפה כזאת, ככה לשקר את אברהם אבינו. אומר לו בדיוק הפוך. למחרת הוא עשה את זה, אברהם אבינו לך, אני לא שומע לך. אמר לו, לך, אני לא שומע לך. הוא בא ליצחק, אמר, יצחק, לאן אתה הולך? אמר לו, אני הולך ללמוד תורה עם אבא. אמר לו, לא, יצחק, אתה לא הולך ללמוד תורה עם אבא. אתה הולך להישחט, אבא שלך הולך לשחוט אותך. אמר לו, אם הוא יודע שצריך לשחוט אותי, שישחוט אותי. אמר לו, היצר הרע, אמר לו, אתה לא מבין, אבא שלך צדיק, אבל הוא בן 137. אתה לא מבין שהוא כבר משהו, זה גיל, בעיה של סניליות. אתה לא מבין שיש פה בעיה של סניליות? זה דמיונות. איפה? הרי אבא שלך חינך אותך כל השנים שאסור לשחוט את הבן. הוא כל הזמן דיבר נגד העבודה הזרה הזאת. אתה לא מבין שבגיל 137 הוא התבלבל? יצחק אבינו אמר לו, לך, אני לא שומע לך. מה שאבא שלי יעשה, אני מקבל. פה מתעוררת קושייה נוראית. איך אברהם ויצחק ידעו להגיד את זה ליצר הרע? היצר הרע בא ואומר לאברהם אבינו, אני מלאך שנשלחתי משמיים להציל אותך, אתמול מי שאמר לך להעלות את יצחק על המזבח, זה היה הסמך מם. מאיפה אברהם יודע את זה? זו שאלה גדולה מאוד. אבל אברהם ויצחק ידעו את זה, כי היה להם את הדרך של הפנימיות. כל יום הם היו עושים שעה התבודדות, לפחות. סתם יותר. לא, נכון, יש מדרש שהם היו עושים שש שעות התבודדות. זה המקור של השש שעות התבודדות בברסלב. מאברהם ויצחק. ויצא יצחק לסוח בשדה. מכיוון שהם הלכו בדרך של החיפוש, של הנקודה, של הפנימיות, אז משמיים שומרים את האדם שהיצר הרע לא יטעה אותו. זה אי אפשר, אנחנו לא יכולים לברר את היצר הרע, הוא יותר חכם מאיתנו. הוא יטעה גדולי עולם. אנשים הרבה הרבה יותר גדולים מאיתנו, הוא יטעה אותם ובלבל אותם. איך זוכים לא להתבלבל? בצורה הכי פשוטה. הקדוש ברוך הוא אומר, אני אשמור עליך שלא תתבלבל, אבל בוא אליי, תדבר איתי. יש לך בעיה, אתה בפרשת דרכים, אתה לא יודע איפה האמת, וכל הזמן זה קורה לנו בחיים, שאנחנו בפרשת דרכים. בוא תספר לי את הבלבול שלך. אני אעזור לך, אני אשמור עליך שלא תגיע לבלבול הזה. זה נקרא הדרך של הפנימיות. זה נקרא הנקודה של הפנימיות. ברגע שאדם יש לו את הדרך הזאת, שההתבודדות משמיים ישמרו את האדם, ישמרו את האדם. עכשיו, הרבה אומרים, אבל קשה לנו, מי שזוכה לעשות את זה אשרה ואשרי חלקו, אבל קשה לנו. אתמול מישהו אמר לי, תשמע, איך שאני רק אומר, אני הולך להתבודד, נראה לי שהסמך מם עזב את כל העולם כולו, גייס את כל הכוחות שלו, ועשו לי, הקיפו את הבית שלי, לא יודעים לי לצאת מהבית, אני רוצה ללכת להתבודד. אני רק פותח את הדלת, נראה לי שעריות, נמרים, כל הסמך מם, כל הצבא שלו עומד בפתח של הזה. אמרתי לו, אתה צודק, נכון שיש מצבים כאלה, והמצבים האלה מצויים. אמרתי לו, אתה לא הולך להתבודד יותר. זהו, כרגע אתה לא הולך להתבודד. אז אמרנו, אז אתה אומר לי לוותר להתבודדות. אמרתי לו, בוא תשמע, אתה הולך לטייל. יש היום כזה דבר שנקרא טיול, הליכה. זה רגילים ללכת בשביל הזה, בשביל הבריאות. הרבה, תלך, תראה, הרבה אנשים הולכים לטייל בשביל הבריאות. מהיום אתה הולך לטייל בשביל הבריאות. זהו, אתה אומר, אתה בבית, אתה מחליט בתוקף, אני יוצא לעשות הליכה, אני לא הולך להתבודד, אני הולך לעשות הליכה. אמרתי לו, אתה הולך, אל תגיד שאתה הולך לעשות התבודדות, אתה הולך לעשות הליכה. בדרך, דבר קצת עם השם. למה, למה, אי אפשר לדבר קצת בדרך עם השם? אז זה מלחמה, יש מלחמה גדולה ליצר הרע עם כל הנקודה הזאת שנקראת התבודדות. לכן צריך תחבולות, בתחבולות עשה לך מלחמה. יש, זה תחבולה אחת, אמרתי לו, אתה לא הולך להתבודד. יש, יהודי סיפר לי, ידיד שלי, הוא ברוך השם נוהג לקום מוקדם, אומר, היה תקופה, הייתי מתעורר בשלוש לפנות בוקר, היה לקום ללמוד קצת, להתבודד, קצת. אומר, היצר רע היה בא אליי למיטה, ויש לו יד, יש לו יד גדולה ליצר רע. שם לי את היד על החזה, אומר לי, אתה לא קם מהמיטה, זהו, אתה לא קם מהמיטה פה, אתה שוכב. אומר, אני מתגלגל, שלוש, ארבע, חמש, אני רוצה לקום מהמיטה, הוא לא נתן לי לקום מהמיטה.
נראה לי כאילו הדבר הכי קשה בעולם זה לקום מהמיטה. אמרתי לו, מה אתה עשית? אומר, יום אחד הבנתי שאני מחליט, אני שם את השעון, אני על דעת זה שאני קם ללמוד. זה, על זה כואב לו, הוא לא מוכן שיהודי יקום בשלוש לפנות בוקר ללמוד. אז אמר לי, תשמע, החלטתי, אני לא קם ללמוד. אני קם לאכול, אני רעב. אני עכשיו מתחשק לי גלידה. שלוש לפנות בוקר, יהודי, מתחשק לו לאכול גלידה. אני יוצא עכשיו כוס קפה, גלידה והבטיח, לשבת במרפסת, זהו. אני רוצה לאכול גלידה. אמרתי, איך שאני חושב חזק על הנקודה הזאת, שאני רק הולך לאכול גלידה והבטיח, אומר, פתאום אין לי שום בעיה לקום. הכל מסתדר. אומר, תביא לי שווה היה לקום. זהו, אבל הוא אומר, זה לא שאני קם, אני אומר, אני הולך ללמוד. לא, לא, אני הולך לאכול גלידה. שלא עכשיו אף אחד לא יחשוב מישהו אחר, שאני לא מבלבל אף אחד, אני הולך למקרר, אחרי נטילת ידיים וכן הלאה, אני הולך, לוקח גלידה, יושב במרפסת, ואז אני אומר לעצמי, ככה הוא מספר לי, רגע, מה, אי אפשר ללמוד תורה בתוך כדי אכילת גלידה? אני לוקח איזה ספר, ככה להציץ, אני לא קמתי ללמוד, קמתי לאכול גלידה. תוך כדי שאני אוכל גלידה, אז אני לומד עכשיו איזה משנה, הלכה, גמרא, מה שצריך. זה נקרא בתחבולות תעשה לך מלחמה. הוא אמר לי, מאותו רגע שהוא החליט שהוא קם לאכול גלידה, מאותו רגע הוא הצליח לקום. אז זה בתחבולות תעשה לך מלחמה. צריך לדעת, בנקודה הזאת של ההתבודדות, שזה למעשה פותח את כל העניין של הדרך של הפנימיות, שאדם יתחיל לקבל מסרים מתוך הנשמה שלו, זה צריך למצוא כל אדם בדרכו, במקום שלו, את ההזדמנויות לדבר עם הקדוש ברוך הוא. אתה נוסע בדרך לבד, יש לך רכב, אתה נוסע לבד, דבר עם הקדוש ברוך הוא בדרך. כל שכן יצאת מהעיר. אתה יכול לעשות הליכה. הליכה זה דבר היום מאוד זה מקובל, זה מאוד בחברה שלנו, מאוד מקובל לעשות הליכות. אתה יכול לעשות הליכה, לך תעשה הליכה. בדרך, דבר קצת, תחטוף דיבורים עם הקדוש ברוך הוא. כל אחד במקום שהוא נמצא, לפעמים סיפר לי פעם יהודי, אמר, אשתי שני ביקשה ממני לעשות כלים, אף פעם לא אמרתי, מה פתאום, אני לא עושה כלים. אני אעזור לך בכל מיני דברים, כלים אני לא סובל. הוא בא וסיפר לי, זה אמר לי, זה מתחיל לעשות בעיה של שלום בית. אמרתי לו, תשמע עצה. לך תגיד לה שאתה רוצה לעשות כלים, תעשה התבודדות בתוך כדי זה שאתה עושה את הכלים. תראה איזה, אחרי זה הוא בא אליי אחרי שבועיים, אמר לי, תשמע, התבודדויות הכי טובות שלי זה תוך כדי שאני עושה כלים. יש לזה מקור לדבר הזה. אמרו, אשתי לא מבינה, עכשיו כל יום אני בא ואני אומר לה, אשתי, את לא עושה שום כלי, אפילו בזלג אל תחצי, אני רוצה ללחוץ את כל הכלים. היא לא מבינה, היא חושבת שאני, אני אומר לך את האמת, אני לא בן אדם עם חסד, אני רוצה פשוט לעשות התבודדות, אז אני עושה כלים. אז למצוא את ההזדמנויות האלה, לדבר עם הקדוש ברוך הוא, לדבר עם הקדוש ברוך הוא בכל הזדמנות, ואם יש אפשרות 5 דקות לשבת בשקט, 10 דקות, לברוח, זה צריך לדעת, נפתח, זה השערים להתחיל להכיר את הנשמה שלנו, את הפנימיות שלנו. ובפרט, אם יש מצבים שאדם מאוד, יש לו המון ספקות, מה הוא צריך לעשות עם כזה דבר או כזה דבר, לפני שאתה הולך גם לשאול ולהתייעץ, תתפלל על זה קודם, תתבודד על הנקודה הזאת. זה אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, שכשאדם נוהג כל יום לדבר עם השם, להתבודד, ככה בברכות השחר הלכה A, אומר רבי נתן, האדם נכנס תחת כנפי השכינה. ומי הוא זה שיעיז להתקרב אל האדם הזה שנמצא תחת כנפי השכינה? צריך לדעת, זה השמירות, השמירה הכי גדולה על האדם, זה הדרך הזאת. גם אני רוצה להגיד משהו מניסיון של שנים, שברור השם, שהשם זיכה אותנו להכיר את זה הרבה שנים. אני ראיתי במשך השנים, כל אדם, שיש לו את הדרך הזאת של תפילה, התבודדות, שיחה עם השם, אנחנו בעולם הזה צריכים לעבור הרבה. כל מי שברך וגלך עליי עברו, ברוך השם, כל יהודי בדור הזה יכול להגיד את זה על עצמו. אבל אדם שיש לו התבודדות, ראינו בחוש, הכל מתהפך לטובה. בסופו של דבר, הקדוש ברוך הוא הופך את כל, לפעמים אנשים היו ממש ברגעים של תאומות, זהו, זה נראה, אבל אם אדם יש לו את התפילה, את ההתבודדות, את ההתחברות הפנימית עם הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא מציל את האדם מהכל. בסופו של דבר אתה רואה איך הכל מתהפך לטובה, ובכל השנים האלה ראינו, הכל זה בזכות הדרך הזאת. זה מה שרבי נתן אומר, אדם שנוהג ללכת בדרך התפילה, החיפוש הפנימי של הקשר הפנימי עם הקדוש ברוך הוא, יעלה, ירד, יישבר, ייבנה, אין ספור דברים, זה יעבור עליו. אבל
אבל בסופו של דבר, האדם יראה איך השכינה שומרת עליו בכל הדרכים שהוא הולך. ולא ייתנו, לא באמת שום נזק באמת שיהיה. זה רק הכל בשביל הבירורים שאדם צריך לעבור. אז האדם עובר את זה. אבל הדרך הזאת, זה באמת, זה הדרך של הרפואות. היום כל העולם מחפש רפואות הנפש. וכולם עוברים מהפכות ומאמורות ואין סוף ניסיונות. כי רבי נתן אומר, זה הגלות האחרונה. הגלות האחרונה זה מה שקורה בתוכנו. לכן לוקחים כדורים, מעשנים, הכל, הכל, הכל. אבל צריך לדעת איפה הרפואה האמיתית שלנו. הרפואה האמיתית שלנו זה לרוץ ולהתחבר עם הקדוש ברוך הוא. זה כל הישועות של עם ישראל. בדרך, אם בן אדם לוקח איזה כדור הרגעה, לא נורא. לא, אפשר לקחת כדור הרגעה, אין בזה בעיה. אתה רוצה לי לנוח קצת, אז בסדר. אבל תדע, זה פתרון כמו אקמול. מה שבאמת מרפא את הנפשות שלנו, מה שמרפא באמת את הנפשות שלנו, זה הדרך הזאת של ההתחברות הפנימית עם הקדוש ברוך הוא. שהיהודים מתחבר בהתחברות פנימית עם הקדוש ברוך הוא, הדיבור עם השם, ההתבודדות, אדם קורא תיקון הכללי, אדם מדבר, לא משנה. העיקר, אנחנו מחפשים בכל מיני דרכים, בכל מיני כיוונים, אנחנו מחפשים איך אפשר להתחבר התחברות פנימית עם הקדוש ברוך הוא. זה מה שאומר רבי נתן, כל המשברים וכל מה שעובר עליך, הכל הכל אתה תראה בעיניך איך הכל מתהפך לטובה. כמדוע? שאדם הולך בחיפוש פנימי, שהוא רוצה לקשר את הנשמה שלו, את הלב שלו, את הנפש שלו עם הקדוש ברוך הוא, השכינה שורה על האדם, שומרת עליו. אתה רואה עכשיו תאומות, כאילו אתה מרגיש, זהו, זה, הכל נשבר, הכל הכל, כן, ככה אתה רואה, ואתה גם תראה איך הכל נבנה. מדוע? כי באמת, הניסיון האמיתי של האדם בעולם הזה, זה לא מה שקורה, לא מה שקורה. אלא האם אנחנו מחפשים את נקודת ההתחברות או לא מחפשים את נקודת ההתחברות. ברגע שאדם מחפש את הנקודה של ההתחברות, הכל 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 משבריך וגליך עליי עברו, עברו. זה עבר. הכל עובר, ומה נבנה מזה? נבנה מזה דוד המלך, רגל רביעית של המרכבה, המלכות הנצחית. וזה פלא שכל המשברים, הכל בעצם בנו את המלוכה הנצחית של עם ישראל. וזה מה שאנחנו יודעים בעינינו. מה שאין סוף אנחנו לא רואים את זה בינינו. זה מה שרבנו אומר, שברגע שאדם הולך רק עם החיצוניות, אפילו אדם רוצה ללכת עם חיצוניות טובה, הוא סוחב את הארון, את ארון הקודש הוא סוחב, הוא לומד תורה כל היום, זה דברים גדולים, הוא עושה בחסד, עוסק בחסד, בזיכוי הרבים, דברים גדולים הדברים האלה, אבל אם אין לו את העבודה הפנימית, את הנקודה הפנימית, היצר הרע בקלות יכול להפוך אותו להיות החולק הכי גדול על הצדיק הכי גדול בעולם, על משה רבנו. ברגע אחד, בלילה אחד, הוא הופך אותו להיות החולק הכי גדול על משה רבנו. אבל ברגע שאדם יש לו את הנקודה, את הדרך של הפנימיות, אז האדם נשמר. השכינה שומרת עליו. עכשיו נגיד כמה דיבורים, קצת, כמה מילים, בכל העניין של ההפצה, ונקשר את זה קצת גם מה שקורה. בתקופה שלנו, מה שקורה בתקופה שלנו, אנחנו רואים, כמו שאמרנו, סימנים, יצאנו ידי חובת סימנים. הצדיקים מדברים על זה דברים מאוד מאוד חזקים, מאוד מאוד מפורשים. ועם כל זה, אנחנו באמת לא יודעים בדיוק מה הולך להיות, איך הולך להיות, מה התהליך. אבל זה ודאי שאנחנו עומדים באיזשהו צומת, איזשהו פרשת דרכים, שמאוד מאוד יכול להיות שלעתיד, אולי עוד שנה, עוד שנתיים, פתאום נראה שבעצם עמדנו ברגעים הכי גדולים של כל ההיסטוריה מאז שנברא העולם. מאוד מאוד יכול להיות. שבוע לפני שעם ישראל יצאו ממצרים, לא ידעו שהם הולכים לצאת. ידעו שיש יציאת מצרים, כמו שאנחנו יודעים שיש גאולה. הם לא ידעו עוד שבוע תהיה הגאולה. הם לא ידעו שזה עוד שבוע. כך גם עכשיו, אנחנו לא יודעים. אבל מה שוודאי זה שרואים שהכל הולך ומתחזק ומתעצם בצורות מאוד מאוד חזקות, מאוד חריפות. ואחד מהסימנים החזקים ביותר זה, רואים מי שמתבונן, בישוב הדעת, פשוט על המציאות, שומע פעם בשלושה ימים חדשות, לא צריך יותר מפעם בשלושה ימים, להזין למילתא דשטותא,
מי ששומע חדשות מותר לו ישועה, אמרנו פעם, שרק שיכוון שהוא מקיים את העצה של רבנו, מילתא דשטותא או מילתא דבדיחותא. זה תלוי, לפעמים יש שטויות, לפעמים יש בדיחות שם. אבל באמת אפשר לראות מסרים גדולים מאוד מהקדוש ברוך הוא. איך כל העולם חסר אונים לחלוטין. זה כל הדיבורים, זה דיבורים של אבלים ודמיונות. הם בעיה קטנה. זה לא רק אצלנו. אבל בעיה קטנה הממשלה שלנו לא יכולה לפתור, לא בעיות גדולות. בעיה קטנה, הם לא יכולים לפתור, הם חסרי אונים. יצא לי לדבר עם כמה אנשים שקצת קשורים, קצת מבינים. יש, אני אתן רק דוגמה, זה במסגרת המילתא דבדיחותא של רבנו. יצא לי לדבר, לפני כמה זמן, עם כמה אנשים שקצת קשורים לביטחון, לצבא. יש את הבעיה של המנהרות. הם אומרים שאולי יש מנהרות, אולי אין מנהרות, ואם יהיה מנהרות, הם ידעו איך להתמודד איתם. אני הייתי, דיברתי עם שניים, אחד קצין, חיר, ואחד איש קבע במודיעין. מה, כן יש מנהרות, אין מנהרות. השאלה היא אם זה עשרות או מאות מנהרות. והם כל הזמן חופרים, וכל הזמן יודעים ושומעים שהם חופרים, ואף אחד לא יודע מה לעשות כנגד הדבר הזה. יש שם מנהרות שמגיעות מתחת למושבים שלנו, ואם הקדוש ברוך הוא לא שומר עלינו, אין בכלל מי שישמור עלינו. הם סתם מדברים, זה דיבורים של דמיונות. הם בכלל לא מסוגלים, הם לא יודעים אפילו מה לעשות כנגד הדבר הזה. לא עכשיו נגד טילים, נגד זה. נגד כמה שבבניקים בעזה הם לא יודעים מה לעשות. יש שם כמה שבבניקים שאוהבים לחפור באדמה. חופרים כל היום מנהרות, והם אוהבים להרוג, כי זה הטבע שלהם. וכל הממשלה וכל הדמיונות האלה לא יודעים בכלל איך להתמודד עם זה. זה רק היה, זה במסגרת מילתא דשטותא רק אמרנו את זה, את הדבר הזה. באמת, המהלך הפנימי שהקדוש ברוך הוא מביא את עם ישראל בכלל ובפרט למציאות אחת, למקום אחד. אנחנו חסרי אונים. אנחנו לא יכולים לעשות שום דבר, אנחנו לא יודעים איך לעזור לעצמנו, אנחנו לא יודעים שום דבר מה לעשות. אז מה נעשה? ללכת להתבודד. ללכת לדבר עם הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא מביא אותנו שאנחנו בעיניים שלנו נראה אין סוף ישועות, ניסים ונפלאות, אבל, והקדוש ברוך הוא הולך לעשות לנו. אין סוף ישועות וניסים ונפלאות. בוודאי שהוא הולך לעשות את זה לעם ישראל. אבל מה חסר? החסר זה שיהודי יבוא לשדה, או לבית כנסת, או לים, לא משנה, ירים את העיניים למעלה ויגיד, אבא, תרחם על עם ישראל. זה הכל. הקדוש ברוך הוא רוצה רק את הדיבורים שלנו. הוא לא רוצה שנהיה חכמים ונפתור את הבעיות. אין פתרון לבעיות. היום הבעיות הן יורדות מעולם שאין לנו שם שום השגה בעולם הזה. זה בעיות אחרות לגמרי. זה הכל עניין אחר לגמרי. זה לא, שום דבר לא קשור לטבע העולם, לשכל העולם, לחוכמת העולם. זה משהו, קוראים דברים אחרים לגמרי. הקדוש ברוך הוא לאט לאט יעדק את הלחץ כשנזכור תמיד. הוא לא רוצה מאיתנו שנהיה חכמים, שנפתור את הבעיות, נהיה אנשי צבא, פוליטיקה, חכמים גדולים. הקדוש ברוך הוא רוצה כמה חסידי ברסלב. שעם ישראל יהיה חסידי ברסלב. צריך להגיד בתל אביב, בחולון, בת ים, צריך להקים מקומות, לבנות מקומות של התבודדות. והקדוש ברוך הוא יביא אותנו לזה. זה אומרת המשנה במסכת סוטה. אומרת, פני הדור כפני הכלב, חוצפת יסגי. מה סוף המשנה? אין לנו על מי לשען על אבינו שבשמיים. זה הסוד של הגאולה. הסוד של הגאולה זה שיהודי בכלל ובפרט, שיהודי יבוא ויגיד לקדוש ברוך הוא, אני לא יכול לעשות שום דבר, אני לא יודע לפתור את הבעיות, אבל אני יודע, אני לא מתייאש ממך, כי אני יודע שאצלך יש אין סוף רחמים עלינו, ואתה תרחם עלינו ואתה תושיע אותנו. נבוא ונגיד את הדיבור הזה, אז מיד ירדו רחמים, אנחנו נראה את הניסים בעיניים. זה התהליך של הגאולה, זה כל הנקודה של משיח בן יוסף, משיח בן דוד. סוד המשיחין זה סוד היוש דקדושה. יש יוש גבוה מאוד, זה יוש דקדושה. מה זה יוש דקדושה? לבוא לקדוש ברוך הוא, להגיד לקדוש ברוך הוא, אני כבול, אני לא יכול לעשות שום דבר. אבל אני לא מתייאש מהרחמים שלך. התייאשתי מעצמי, אני לא מתייאש ממך. אני יודע שכל רגע ורגע אתה תושיע אותנו. וזה הנקודה שאם נרצה, לא נרצה, הקדוש ברוך הוא יביא אותנו למקום הזה. רק אם נזכה להתחזק, להפיץ את זה, לדבר על זה, כל יהודי שפוגשים, מי שיפגוש במשך הימים הקרובים את נתניהו, חייב להגיד לו, מסכן, ביבי לא יודע, הוא התחיל לשמוע את הנקודה הזאת, אבל זה עוד לא מושב אל הלב שלו. הוא רק עכשיו בתחילת ההתקרבות שלו לרבנו.
צריך לקרב את כל הממשלה, צריך לקרב את כל עם ישראל. צריך לקרב את עם ישראל אל הנקודה הזאת. זה כבר רואים שזה הולך בצעדים גדולים, שכל הנקודה הזאת. אני אספר לכם סיפור, אבל לפני זה, היום העניין של ההפצה, העניין של ההפצה זה לא מצווה של להפיץ תורה, זה מצווה של פיקוח נפש. זה להציל, ממש להציל את נשמות ישראל. רק אני רוצה לספר לכם משהו, לחזק. יש, מן הסתם ראיתם את הספר החדש, הר המור. אז כל מי שיכול לקחת להפיץ את זה, אז שיקח להפיץ את זה. ואני רוצה לספר לכם מי ביקש מאיתנו 20 ספרים להפיץ. התקשר לפני שבוע לידי טוב שלנו, הרב ברלנד, ביקש 20 ספרים הר המור להפצה. הוא ביקש שנביא לו את זה אישית. אז כל מי שרוצה להיות כמו הרב ברלנד, שיקח 20 ספרים להפצה של הר המור. בזה נתקרב אליו קצת. לומדים מהצדיקים, מה לעשות? אז העברנו לו, ברוך השם, ביום שישי האחרון, הוא קיבל, העברנו לו את ה-20 ספרים האלה של הר המור. שלחנו לו את זה לפני חודש. נשארנו את זה לפני חודש, סיפר לי, זה הידיד שלי שהיה אצלו בשבת, הוא אמר לי, הרב קרא את זה כל השבת, ואחר כך הוא התקשר, הוא ביקש את הספר הזה. אז צריך לדעת את, באמת החשיבות של ההפצה, של כל זה. אבל אני רוצה לספר לכם סיפור קצר, דקה אחת, שהיה לי לפני כמה ימים, אמר, הלכתי להתבודד באיזשהו מקום, לא, אמרתי, הקדוש ברוך הוא, אבא, תרחם על עם ישראל, תראה איזה איסורים עוברים עם ישראל, ותראה גם כמה רוצים אותך, כולם רוצים אותך, בסופו של דבר, אפילו מי שנסע עכשיו למסיבה בהודו, גם כן הוא רוצה אותך, הוא חושב שאתה תהיה במסיבה, אולי גם הוא צודק, אני לא יודע, יש אנשים שהכירו את, פגשו את הקדוש ברוך הוא במסיבה בהודו, אני לא יודע איך זה הולך, אבל תרחם על עם ישראל, תראה כמה איסורים אנחנו סובלים. ואז נפלה לי מחשבה. אני נוטה להאמין שזה משמיים יעירו לי את המחשבה הזה. שהקדוש ברוך הוא אומר לי, מה אתה חושב? שהאיסורים של הדור הזה עולים לפניי? הוא אמר לי, לפני 1937 שנים נחרב בית המקדש. מאז עם ישראל, גלויות, אורגים, ביזיונות, שפלות, אין סוף איסורים. ככה נפלה לי מחשבה. ולפני זה לא חשבתי על זה. אז ככה הרגשתי שאומרים לי משמיים, 1936 שנים של איסורים נמצאים עכשיו לפני כיסא הכבוד. החשבון עוד לא התחיל איתם. הקדוש ברוך הוא השאיר את זה כל פעם, זה כמו בנק, חסכו, חסכו, חסכו. עכשיו, מחורבן בית המקדש, עד עכשיו, כולל מה שגם היה קודם, אבל 2000 שנה של אינסוף איסורים, של צער, עכשיו ממליצים עלינו לפני כיסא הכבוד. מה הקדוש ברוך הוא אומר? לכן אני לא מבקש מכם דברים גדולים, רק דברו איתי. דברו איתי, ואז אני מעלה את הכל ביחד, ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא יגל אותנו באין סוף רחמים וחסדים. נראה השנה הזאת, נראה ניסים ונפלאות. את בית המקדש יורד.